הנני פונה לכל הידידי מכון מאיר וצופי ערוצי מאיר למיניהם. אנא, יהיו שותפים למאמץ שאנחנו עושים שנים רבות להפיץ תורה באהבה ובאמונה. ברוך השם, השם זיכנו ואנחנו משדרים כבר שנים רבות שיעורי תורה ותוכניות שונות שמעשירות ומטיבות עם הצופים הרבים ועם עם ישראל בכלל. לאחרונה, כידוע, התמיכה הממשלתית התמעטה ביותר, ואנחנו מבקשים מכל הצופים, מכל הידידים, יתרמו למכון מאיר, וכל המחזק את מכון מאיר וערוצי מאיר מרבה אהבה ואמונה בישראל ויבורך מן השמיים.